בוקר עמוס מאוד במרפאת הדובים במוזיאון המדע ירושלים. הצוות הרפואי המיומן שמתמחה במחלות המאפיינות דובים כבר מתחיל באבחון ובדיקת החולים. הדוב אוזניון הגיע לכאן אתמול עם כאבי אוזניים קשים, אבל לא הסכים שאף אחד יתקרב אליו. דוקטור אביגל מנסה להרגיע אותו כדי שתוכל לבדוק אותו עם האוטוסקופ. כמו שחשב, יש לנו דלקת חריפה. הדוב אישון נכבל בראשו כשטיפס על עץ לחפש דבש, והצוות הרפואי חושש שהוא סובל מזעזוע מוח. למרבה המזל, נראה שהמצב לא חמור כמו שחשבו תחילה. לא, אל תעביר אותו, אין לי מקום, מצטער. לא יודע מה קרה, הרבה זמן לא היה לנו כזה יומס. לדובה ליבי יש חום גבוה שלא יורד כבר מספר ימים. היא אומנם שלילית לקורונה, אבל הצוות הרפואי החליט לאשפז אותה כדי לערוך בדיקה יסודית. מסתבר שגם לדובים יש רפלקס בפיקת הברך. דוקטור אריאל רוצה לוודא שהתנועה של הדובה לא נפגעה לפני שהיא משחררת אותה הביתה. אל תדאגי, זה לא יחב. דוב זו חיה גדולה וחזקה. פתאום פה הם שוכבים חולים ומסכנים. אבל לפחות יש לנו הזדמנות לעזור להם.